אחת מעשרת הדיברות היא לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, תשתחווה להם ולא תעבדם. הרמב״ם גם הוסיף ואומר שאף על פי שהעובד יודע שהשם הוא האלוהים, אין לעבוד בשום דרך אחד מכל הברואים, אדם, מלאך או כוכב. היום ניפגש עם מי שעברו תהליך מרחיק לכת של חיפוש רוחני. אליה פדרמן הוא ארכיטקט גדול שהיה בעברו גם גורו, יניר קילינסקי שמצא את עצמו נחשד כמחבל ג'יהאד מוסלמי, והוקב על ידי אנשי ביטחון ישראלים, והרב דניאל אסור שהפך למיסיונר נוצרי. מסע רוחני מפותל שעובר בדתות שונות, בכתות זרות, בארצות רחוקות, עד למציאת האוצר מתחת לגשר וחזרה אל חק היהדות. הנשמה שלכם התחברה לאמנויות לחימה? מיד אחרי שירות צבאי בחיל האוויר, הרב דניאל אסור יורד לארצות הברית לחפש אמת, מתחיל בצמחונות ויוגה, אך נסחף לחיי בילויים ולעשיית כסף. מתחתן עם קתולית, מתנצר ומחפש את עצמו בבודהיזם ובהמשך בנצרות. הוא הופך למיסיונר פעיל, ודווקא בתוך אירוע ענק של הכנסייה, הוא משחק תפקיד שמשנה את חייו. הרב דניאל אסור הוציא ספר בו הוא מפריך את התיאולוגיה הנוצרית, והוא שם דבר בתחום מניעת ההתבוללות במלחמה במיסיון. יניר קילינסקי. יניר נולד בארגנטינה ויוצא לחפש רוחניות בסין ובהודו ואוסף כלי נגינה עתיקים ונדירים. בקונצרט מיוחד לכלים אקזוטיים הוא מכיר חבורה של מוסלמים סופיים. הנגינה והעבודה הרוחנית שלהם מדליקה אותו והוא מתאסלם. יניר אפילו צם 40 יום ברמדאן, אך מפגש עם נופי הגולן הקסומים וצדיק ירושלמי מואר מדליקים בו את הנקודה הפנימית. היום הוא מנגן ומספר על המסע שלו בשילוב אוסף כלי הנגינה הנדיר והמיוחד שלו. אליה פדרמן. מגיל צעיר הוא יודע שלאדם יש עוד מימדים מלבד החומר, הוא מחפש חוויות נוספות מעבר לגוף. הוא נכנס להינדואיזם הטיבטי, התחיל להנחות קבוצות בעבודה רוחנית ומדיטציה, והופך לגורו של מאות מאמינים. ועדיין, למרות החוויות הרוחניות, ועם כל יכולתו לשנות חיים של אנשים, משהו בסיסי חסר לו. עם כל ההצלחה, שום שינוי פנימי לא מתחולל. ואז הוא פוגש ספר מלא בחוכמה עתיקה. שלום לכם. כל תוכנית אני אומר לעצמי, אני קראתי את התחקירים עליכם, ואני אומר לעצמי, איך אנחנו מצליחים לקחת שלושה סיפורים, כל אחד סיפור מדהים בפני עצמו, ולחבר ביניהם, ועדיין לשמור על שזה לא יהיה כמה שעות, כן? ואני אשאל אתכם שאלה משותפת לכולם. הבית שבו גדלתם, תנו לי בבקשה רקע, ואת החיבור ליהדות. אני גדלתי בארגנטינה. אבא ואמא שלי קיבוצניקים שירדו לארגנטינה, ובית די מסורתי. זאת אומרת, ידענו שיש ראש השנה, שיש פסח, ועד לכאן. לא ראיתי משהו ביהדות שמשך אותי ככה מבחינת רוחנית. הרב דניאל? אנחנו גרנו באופקים, בעיירה הקטנה בדרום. אבא היה שומר מסורת. הוא נפטר בגיל 35 מתקף לב, השאיר אלמנה צעירה בת 28-4 ילדים. והבית מאז התחיל להתרחק מיהדות, להתרחק ולהתרחק. ובסופו של דבר, אמא מתחתנת עם אלמן תל אביבי עוד יותר רחוק. ואז אפשר להבין מכאן לאן הסיפור המשך. זה הבסיס שבו גדלת. והרב אליה? בית בתל אביבי חילוני מסורתי. הורים אהבו את היהדות, אבל רק את הסממנים החיצוניים. בית של מפלגת העבודה, אני קורא, מפאי, זה היה האידיאל, וכל הקיבוצים, כל מה שקשור לזה. זה האווירה בה גדלתי. ואיך אתה זוכר את עצמך ילדים, נערים? יהיה לכם איזו משיכה רוחנית, איזו סקרנות לרוחניות, לאיזה חיבור יותר אחר מהחיים, חיבור רגיל של ילדים? אני זוכר איזה רגע בחיים שיצאתי מהלימודים, ואז התחלתי לעבוד. הייתי נוסע כל יום בסאבווי שם בארגנטינה, והייתי נוסע ועובד וחוזר ונוסע ועובד וחוזר. הגיע איזשהו יום בחיים שאמרתי, זה לא יכול להיות, החיים לא יכולים להיות רק ככה. אני חושב
עם כיתה א', ב', ג', כמו שאני זוכר את עצמי. הייתי טיפוס חברותי, אבל החיים לא סיפקו אותי כל כך. אני הייתי הולך לחורשת האורנים, יושב לבד בהפסקה, מסתכל, חושב, למרחקים, כאילו, מה התכלית? מה הסיפור? לאן הולכים? וכשאבא נפטר זה בכלל עוד יותר, כאילו, כבר התחלתי עם טבלת ייאוש, כאילו, מה לא יכול להיות שמסתירים ממני, שהחיים יכולים להימשך? הם לא יכולים להימשך. או שהמשיח צריך לבוא, או שהחיים צריכים להגיע לקיצם כרגע, או שמשהו צריך לקרות. והתחלתי איפשהו לפנות לכיוונים יותר רוחניים. מעניין שגם אצלי התחיל העניין שאבי זכרו לברכה נפטר בגיל, שאני הייתי בן 30, הוא היה בן 63, ואז עברתי איזה אירוע של חרדה, התחלתי לחפש דברים מעבר, שיפטרו לי. הגעתי למדיטציה הטרסדנטלית, ועברתי לחוויה של יציאה מהגוף. באחד המדיטציה. מהחרדה? לא, לא, מהמדיטציה. המדיטציה הגעת כדי להרגיע את החרדה. להרגיע את החרדות זה באמת הצליח. באמת הצליח. באמת המדיטציה, אתה סתם פתרה לי את הבעיה. זה באיזה גיל אנחנו מדברים? בגיל 30. קפצת. אני ישר קפצת. בגיל ילדות לא היה לי איזה משהו מיוחד בכיוונים האלה. כן, החרדות זה החרדות יותר מוכן. חוויתי חוויה של יציאה מהגוף, תוך כדי מדיטציה, ואז התחלתי להבין שיש משהו מעבר לחומר. מה אתה רוצה להגיד? כשהגעתי, הייתי כיתה ה', אז היו חבר'ה שסיפרו לנו שבקולנוע המקומי, באופקים, היה מישהו שעושה היפנוזה. ושאלו את המורה לטבע, והיא אכלה תפוח, בצל בטענה שזה תפוח, ואני, הם אמרו שהם יודעים לעשות מדיטציה, הם כיתה ו'. הם פשוט תפסו אותי ועשו לי כנראה חביקת דוב, ואני חוויתי חוויה של יציאה מהגוף. ופשוט נפלתי על הרצפה, הם לא האמינו שכנראה אני עובר את החוויה הזאת, אני הסתכלתי, ראיתי אותה מלמעלה. הם פתחו את הביוב המקומי והכניסו לי את הראש פנימה, כדי שאני אתנגד, אבל לא התנגדתי. ואז הם ממש נבהלו, הם פשוט הוציאו את הראש מהביוב, ואני רואה הכל, אני רואה מלמעלה הכל, והם פשוט התחילו לסתירות, סתירות, סתירות, הם נבהלו שהם פשוט הרגו אותי, ואז פתאום חזרתי חזרה לתוך הגוף. וגם אתה חווית כזה דבר, שיצא מהגוף? לא כל כך, עד לפני המסע. במסע עצמו כן היו לי כל מיני. אני חושב שאולי זה לא מקרי שחוויתם כזאת חוויה בגיל צעיר, כזאת חריפה. יש איזה משהו כמו לצאת קודם כל משהו מאוד רוחני חייב להיות. אנשים כמוכם שעשו כזה מין תהליך וחיפוש, וללכת רחוק בחיפוש, זה אנשים שיש להם איזה משהו חזק מאוד, בלתי נשלט אני חושב, כן? בהתחלה של זה לפחות, זה בלתי נשלט. זה מין... מאוד דומה לאברהם אבינו ככה, שמחפש ומחפש נכון. תכף ניכנס לסיפורים לעומק, ואז הצופים יבינו כמה זה, כמה רחוק זה. אז עזבנו את היציאה מהגוף, ועכשיו נחזור לגוף ונתחיל את ההתחלה. הרב דניאל, תספר לי איך זה התחיל. תראה, קודם כל, אני תמיד הסתכלתי ואמרתי, אני גר במקום קטן. אנשים פה מקומיים. אני לא יודע אם היהדות היא כזאת דת לוקלית מקומית, ואני מחפש אמת אבסולוטית, אוניברסלית, קוסמופוליטית, אמת גדולה. אני מרגיש מחנק עם מי אמר, נולדתי פה, אז אני חושב, מי אמר, הייתי נולד שם, הייתי חושב אחרת. התחילו לעלות לי הרבה שאלות, בעיקר בגלל אחרי שאבא נפטר, ופתחתי לעצמי דבר אחד, שיום יבוא, אני אגדל, אחרי צבא, אני אצא לחפש בעולם. זאת הייתה מין הבטחה פנימית שלי. ממש, אתה זוכר את ההבטחה הזאת? כן, אני זוכר את ההבטחה הזאת, ומדי פעם כשהייתי יושב ככה בלילות, יושב על איזה הר גבוה, או צופה ככה על המרחקים, וזה אומר עצמי, אני אהיה במרחקים. אני אסע, אני אלך, אני אבדוק, אני אחקור. האדם חי לפי מה שהוא יודע, אבל אני לא יודע הרבה. יום אחד אני אדע יותר, אני אחפש יותר. ואז אמרת, אני אסע רחוק, ואז הגעת למטוסים. רציתי לחפש איזושהי שלמות יותר גדולה עם מה ש... כאילו, מציעים לי משהו. אז לזה הטיסה, בגלל זה הטיסה? הרי למדת הטיסה, רציתי לקבל פרספקטיבה של... טיסה זה גם פרספקטיבה. עוד יציאה מהגוף. נכון. הטיסה זה בכלל דבר רוחני. אתה רואה את הכל ממבט הציפור, אתה מסתכל על החיידקים, הבקטריות שנמצאות בעיר הקטנה, שעוד עצמו לאן הם רצים ומה הם עושים, ויש עוד חיידקייה במקום אחר, ואתה נוחת וממריא. מסתכל על החיים, אומר, למשל, אין זה זורם כל הסיפור הזה. אז אתה לומד את טיסה בארצות הברית? קודם כל, התחלתי כאן בחיל האוויר, הייתי קצין בבית הספר לטיסה. ומשם אתה טס לנצרות, תסביר לנו איך זה קורה. כשהשתחררתי מהצבא, ו-89,
טסתי לארצות הברית לניו יורק, נשאר לי חוויה של מתנה שקיבלתי מחיל האוויר. קיבלתי מתנה טיסה על מטוס קרב במאש מעזה. החיידק הזה נשאר לי. ואמרתי לעצמי, זה טוב, זה גם דבר רוחני. זה הדבר הכי רוחני שאני יכול לראות בקריירה. כאילו, טיסה משמיים. ובצד זה התחיל חיפוש רוחני. אני לא התחלתי עם נצרות, זו לא ההתחלה. ההתחלה שלי הייתה, הייתי תלמיד של המהרישי מהשיוגי בברוקלין. אני הסתובבתי עם שרוואלים הודים, מחזות של הרי קרישנה. חבר שלך, אתם חבר'ה, הכרתם? למדתי את המדיטציה הזאת. למדתי את הבהגבד גיטה, הייתי מגיע, זה התנ"ך של המזרח הרחוק, של ההינדוס. הייתי מגיע פעם בדיי אוף שלי, ביום חופש, הייתי מגיע למקדש, כביכול, לשב איתם, מנסה להבין מה יש למזרח הרחוק להציע. אז מה חיפשתם? מה זה השלווה, רוגע, שקט? מה חיפשתם? מדיטציות, מה? אני אמרתי שהמרכז זה מדיטציה, והמטרה היא לחוות דברים מעבר לחיים שלנו פה, הרגילים, חיי החומר. עוד פעם, לצאת מהגוף. לצאת, לא דווקא מהגוף, לצאת לו לחוויות נוספות. מהמציאות. לצאת מהמציאות האפרורית היומיומית, לדברים שמעבר, שמביאים לך כתוצאה גם לרגיעה בגוף ובנפש. לשלווה, ליצור איזו שלווה שנובעת מעצם הידיעה שיש דברים מעבר. אתה לא חי פה רק בשביל לאכול ולשתות ולעבוד. חי בשביל דברים נוספים. וככה, דרך המדיטציה, הגענו באמת לדברים מאוד מרתקים. הנחיתי גם קבוצות, הייתי מנחה קבוצות של 100 איש לפעמים במדיטציה. ורוב הקהל מי הוא? ורוב הקהל אנשים חילוניים. בארץ אתה מדבר. ישראלים, כן. כן. שמחפשים משהו אחר. שמחפשים משהו, אנשים מחפשים כל הזמן. הכל אבל רק לא ביהדות. רק לא ביהדות, בדיוק. היהדות נראית להם מוקצה. מחפשים משהו. היהדות נראית כמו אחד כמוך, שחור. מה עכשיו יעזבו אותי עם כל מיני, אסור זה, אסור זה. היא מגבילה, היא נראית מגבילה. הם רוצים חופש. הם רוצים, נכון. לעשות מה שבא לי. בלי העול. לעשות מה שבא לי. אני עובר ליניר. מה שבא לי. מה, אז אתה לא עשית מדיטציות. אני עשיתי מדיטציות אחר כך. התחלה שלי הייתה מאוד פשוטה. משהו, מעשה מאוד פשוט וקטן, אבל זה פשוט שינה לי את החיים. אני עבדתי בעינות, אני גרתי בארגנטינה כל החיים. בגיל 24 אני מגיע לארץ לעבוד קצת, עם תוכניות להגיע לאירופה ללמוד, מוזיקה או קולנוע. ואיזה ערב אחד, איזה חבר מזמין אותי לאכול. לפני האוכל, הוא עוצם את העיניים ושם את הידיים ביחד, והוא מתחיל להתפלל תפילה שלו, משהו אישי. ושם הרגשתי שבעצם מצאתי את הכיוון שחיפשתי. מה? נרגשתי שהיה חסר לי כיוון, כאילו כל החיים האלה לאן. מה, הברכה הזאת שהוא עשה על האוכל, זה מה שנמצא תחת הכיוון? הוא פתח את העיניים ואמר לי, יניר, שתדע לך שהדבר הכי חשוב בחיים זה להודות. והרגשתי שזה נכון, הרגשתי ש... ההודיה. כן, החיבור הזה, אם אפשר לקרוא לזה עם השם, למרות שבנקודה הזאת לא ידעתי איך לקרוא לו או מה לעשות, אבל כן הרגשתי שיש פה איזה כיוון לחיים, זאת אומרת שכל דבר שאנחנו עושים, יכול להיות שיהיה לו כיוון. זאת אומרת, קלטת את המהות של היהודי שלו להודות לשם, לעניין של היהודי והודיה, אבל עוד לא קלטת שזה זה כש... למרות שהוא לא היה כל כך ביהדות, הוא הגיע מהודו עם השיער הארוך שלו, והוא היה גם עם... בעין הוד? שוואלים, אה? בעין הוד, אתה אומר. היינו עובדים בעין הוד, אבל הוא למד את כל זה בהודו. ואז שאלתי אותו, תגיד, איפה למדת את כל הדברים האלה? הוא אמר לי בהודו. אז שיניתי את התוכנית, לא אירופה, לא מוזיקה, לא קולנוע, ישר להודו. ידעתי שבאקדמיה אני לא אמצא מקצוע. אמת לא נמצאת שם, כי זה אמת, תבונה אנושית, אמת יחסית, היא משתנה. איפה מוצאים אמת? התחלתי לחפש את זה באותם מקדשים, באותם... דווקא בדת, בנושא דת, כן. כי זה לא מתאים לה. העולם המערבי לא מציע אמת, הוא מציע הצלחות, הוא מציע קריירה, הוא מציע מקצוע, כן. אבל הוא לא מציע אמת. אתה גם חיפשת את האמת הזאת? לא. לא? אותי לא עניינה האמת. אותי עניין לחיות חיים בכמה רמות. לא רק ברמת החומר, גם ברמה הרוחנית, לעבור מסעות לעולמות אחרים. אם חתך זאת הייתה האמת. זה בשביל יש היה... יש כמה רמות ואני רוצה לחיות רדיפה בכולם. רדיפה אחרי התענוגות הרוח. לא תענוגות החומר, אלא גם תענוגות הרוח. אבל ומצד שני אתה גם מחפש את הגשמיות. זאת אומרת, אתה... גם נהניתי מהגשמיות. אין פסול ליהנות מהגשמיות, אבל גם רציתי ליהנות מהרוחניות. איפה אתה גר באותה תקופה? לגרתי בהרצליה. אחר כך עברתי לתל אביב. והמשפחה קיבלה? קיבלה את העניין הזה של המדיטציות? מדיטציות, כן, לא, הם לא התחברו. זה נראה סבבה. זה שהוא יעשה מה שהוא רוצה. אם היית אומר להם שאתה בני ברק בשיעור תורה, אוי ואבוי.
אבל מדיטציה זה סבבה. זה דברים שלא מגבילים, אין לזה מחויבויות. אין מחויבות, אז זה מה שאתה רוצה. אתה לא שומע. אתה יכול לאכול אצלה בבית, במטבח. לשתות, לרקוד, להתלבש מה שאתה רוצה, לא מפריע לאף אחד. אמרתי, תתפוס מה שבא לך. כן, אז אתה נוסע להודו בעקבות אותו מפגש הזה עם ההודעה הזאת? כן. מהודו להודעה. כן. האמת שרציתי להגיע להודו, ואבא שלי לא הסכים משום מה, והיה לי איזה קצת כיבוד הבעיה בכיס כנראה, החלטתי להגיע לסין. וזה היה טוב, כי התחברתי מאוד שם על התרבות, שדיברנו כל העניין של המדיטציה ושל הרוגע. סין זה מאוד מצחיק, אתה מגיע לשם, יש ביליון אנשים כל הזמן, בכל פינה יש מלא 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 אנשים, אבל איכשהו האנשים האלה מאוד רגועים בפנים, אז זה מאוד סקרן אותי. באמת אתה חושב שהם רגועים? כן, כן. אתה באמת חושב שהם רגועים? לא, זאת אומרת, ככה הם נוהגים, כן, ככה הם נראים. נראה, איזה הם רגועים. בוא נראה אותם בישראל, אתה אומר. אבל לא, ככה זה נראה, יש הרבה עומס, הרבה, אתה יודע, אוטובוסים, משן, כל מיני. ומאוד סקרן אותי הנקודה הזאת, הבנתי שזה מאוד קשור לטייצ'י שהם עושים על הבוקר, וכל מיני דברים שיש להם בתוך התרבות, המוזיקה. מאוד התחברתי, המוזיקה הסינית היא מאוד רגועה, לא סתם, כי באמת הנקודה של הרוגע היא... אתה עושה הרבה את המסע שלך דרך המוזיקה. נכון, כן, המוזיקה תמיד ליוותה אותי בשלבים. אז הרב דניאל, אתה נמצא עכשיו בשלב שבו אתה, יש לך חברה גויה, ואתה אומר, אני מחפש האמת, ואתה מגיע עם האמת הזאת לנצרות, איך? תסביר. הבעיה היא כך, שכשהתחלתי עם תורות המזרח הרחוק, אז יש להם כיוון מאוד מאוד מסוים. לא ראיתי שהם מתייחסים לפתרון עולמי לשיפור חיי החברה האנושית, אלא זה מין בריחה כזאת. אתה יודע, כמו פופקורן, אתה לא נוח לך מגלגול נשמות, לא נוח לך מלידה, מוות, מהמחזורית, אתה רוצה להגיע לאינלייטמנט, למוקשה, להערה, אז אתה בורח באופן אישי. אבל המדדות המונותאיסטיות מדברות על תיקון עולם. יש להם איזה פרפקציוניזם, בוא נגיד לקהל בבית, הדתות שהן מאמינות באל אחד. דתות שהן מאמינות באל אחד. הצרות, אסלאם, יהדות. והבעיה שלי הייתה שכשאתה מחפש אמת אוניברסלית, אז אם יש אמת, אז היא גם חייבת איפשהו להתוודע אל אנשות ולתת איזשהם כלים. אז אני חיפשתי, באיזשהו שלב, זה טכניקות טובות, אני יכול אולי להשיג חוויה, אבל אני לא יכול להשיג אמת. אז זנחתי את העניין של המזרח הרחוק. כי זה חוויה אישית, אבל זה לא... אוקיי, אז בוא, תקווץ לי את איך אתה מגיע לנצרות. אז עכשיו, אני אגיד לך כך... ומה באמת תופס שם? כשאתה מסתכל על שלושת הדתות, אתה רואה, קודם כל, 310 מיליון בני אדם נמצאים בארצות הברית, רובם נוצרים פרוטסטנטים ונוצרים קתולים, וזאת החברה. וזה הטייס משנה שלך, וזה המועדון טיסה שלך, וזה החברים, וזה הדבר הכי זמין שיש. אבל... כשאתה פתאום שומע את החבר'ה אינטליגנטים, תשים איתך, ואתה שואל את עצמך, למה הם חושבים אחרת על אותו תנ"ך? על אותו תנ"ך. ואז אתה אומר, רגע, מה, יש לו תנ"ך הזה פנים אחרות? כן. זה התנ"ך שהוא בניין אב של שלושת הדתות. מהיהדות יוצאים זרוע ימין וזרוע שמאל, שזה היהדות והאסלאם. זה המקור, אבל פתאום יש איזה מין ויכוח כזה על התנ"ך עצמו, אם יש לו פרשנות נוצרית או פרשנות יהודית, ואיפשהו התחיל לעניין אותי דווקא איך מפרשים את התנ"ך. עכשיו, אני הייתי בסאבווי, ברכבת התחתית בניו יורק. ישבתי ליד אדם אינטליגנט, מעונב, מחולף, עם תיק ג'יימס בונד, ודיברתי בעברית, כנראה דיברתי עם מישהו שם, אני לא יודע מה, והוא פתח את התיק ג'יימס בונד, הוציא את התנ"ך, והוא ראה שאני מדבר עברית, אז הוא הלעל, וראיתי שהוא כאילו בכוונה מין מראה לי את זה, ומה שראיתי זה את התנ"ך עם הברית החדשה. מבחינתו, זה התנ"ך, ברית חדשה, וההוכחות של ערכים למטה. ההוכחות שהתנ"ך אמת. מבחינתו, ההוכחות האלה הוכיחו גם את הברית החדשה. זה נראה כאילו, מי שם את הקו, את הקו האדום, עד איפה מסתיים התנ"ך? מי אמר שזה לא המשך של התנ"ך? מי אמר שזה אנטיתזה לתנ"ך? פתאום התחלתי להתעניין ולשאול את עצמי שאלות. אני בא ממקום מסוים, יש פה מיליארד וחצי בני אדם. אתה הולך לכנסייה? מתעניין, כן, הולך מדי פעם לראות מה זה, מי זה, כנסייה פרוטסטנטית, כנסייה קתולית. אתה מסתובב בכנסייה, רגע, ופה יושב לי מישהו שיתאסלם. תאסלם. תספר לי את זה, בסוף המסע. כמו שאמרנו, המוזיקה הייתה מאוד במסע, גם בסין, גם בהודו.
מצאתי את הכלי שלי, התחלתי לנגן, שזה סיטר, הכלי הגדול הזה. סיטר. כן, והתחלתי להרגיש שבעצם הנקודה שלי שמוזיקה זה תפילה, שזה הדבר הקטן שחיפשתי, ועם זה כל הזמן מלווה אותי. וכל הזמן אני לוקח כלים מעניינים מפה משם, חוזר לארגנטינה, מקבל הזמנה לקונצרט, שזה היה נראה מאוד מעניין. גם הכלים וגם האנשים ככה בתמונה של הקונצרט, זה היה נראה מעניין. מגיע לקונצרט והיה פשוט מרתק. הבנתי שהמסע שלי בכלל לא הסתיים. הכלים, כלים עתיקים, האנשים היו נראים, כמו שאני אוהב ככה, מאוד רוחנים, היו נראים ככה בעל, מי אלה? בעל, מי בעל, בעל קומה, וכולם עם דרבושקים וזקנים וזה. לאט לאט אני מבין שהם סופים, זה לא אומר לי הרבה. לאט לאט אני מבין שזה גם מוסלמים. וזה עדיין לא אומר לי הרבה. מוסלמים עדינים כאלה. כן, מוסלמים חמודי, מוסלמים, כן. עכשיו, אני גדלתי בארגנטינה, להיות יהודי או לא להיות יהודי, זה לא היה כל כך הבדל, זה לא היה משנה כל כך, זאת אומרת, אני הייתי מסתובב עם אנשים... אתה למדת בית ספר של גויים? לא יהודים, למדתי תמיד בית ספר יהודי. היינו הולכים סוף שבוע למקום בעיקרון של יהודים, זאת אומרת, גדלתי במסגרת יהודית, אבל לא היה, מי שלא יהודי זה לא משהו מוקצה, להפך. יהודי, לא יהודי זה היה... כי הוא הרוב גם, הוא... אותו דבר. כן, וככה חונכנו גם, שאין הבדל בין היהודים ללא. אז פתאום להיות מוסלמי או סופי, זה לא נראה כל כך נורא. אפילו לאמא שלי, אני זוכר אמא שלי ואבא שלי אפילו, אבא שלי מניח תפילין, הוא מניח תפילין כל יום, זאת אומרת, הוא מחובר. אמא שלי ראתה אותי איכשהו זורח ושמח. מה עם הסופים? בכל שלב. מתי שחזרתי מאוד, הייתי עושה יוגה בבית והכל, והיא ראתה אותי שמח וטוב. יש לך יוגה, יש לך סופים, אז... כן. אז... אצל הסופים הייתי די הרבה, הייתי איזה שנה וחצי, עשיתי רמדנים, הייתי מאוד מאוד... מה, היית צם ברמדן? צמתי 40 יום, אוכלים בלילה, לא לילה. כן. אתה אומר אלה שצמים, יש כאלה שלא צמים. צמתי 40 יום באסלאם, זה היה לי חלק. אני יום אחד פה תענית, לא יודע, אסתר, מתהפך לי הראש, כואב לי הראש, כל מיני כאלה. תביא מה זה, הכסית רחה נותנת כוח, כך וכיף. תהנה. בוא. תהנה. אז הייתי באסלאם שנה וחצי, הייתי מאוד מאוד קרוב כבר תהליכים להתחתן וזה, אז... התחתן עם מי? גם עם מוסלמים? לא יודעים. אז הנועל זה ללכת, להגיע לשייח, שהוא גר בקפריסין, כן, מהקד שלנו בבואנוס איירס, ולקבל ממנו ברכה ואישור להתחתן, ובכלל להכיר אותו ולהיות עם כל החבר'ה, חוויה, 40 יום במסגד, זה היה נשמע טוב. וזהו, בדרך לקפריסין, אני, זאת אומרת, היה לי כרטיס טיסה לישראל, ואז קניתי כרטיס, הייתי שבוע בארץ, ואז קניתי כרטיס לקפריסין. בשבוע הזה בארץ ראיתי דברים, שלמרות שבאתי לארץ בתור מישהו שגר בחול, באתי הרבה, אולי איזה 9-10 פעמים הייתי פה בארץ, זה לא שלא הכרתי, אבל חוויתי משהו חדש לגמרי. מה? התחברתי קודם כל לארץ ישראל, בעיקר לרמת הגולן, אבל כן, זה פשוט יופי שמתפשט בהכל. רמת הגולן זה אחד המקומות הגבוהים, לא רק... כן, תראה, סבא שלי הוא עד גיל 13, הוא גדל בברזיל, נולד בברזיל, גדל בברזיל, בתור בן אדם דתי, עם משפחת זוננפלד, כן, גדולי... וואו, מערב זוננפלד ש... כן. אז הוא בגיל 13 בברזיל כבר עזב את הישיבה ועזב את הכל, אבל הוא ידע מה זה להיות יהודי, ונכד מוסלמי זה כנראה לא היה לשמע לו הכי טוב. אז מתי שהייתי בשבוע הזה לפני... הוא עשה לך את השיחה, הוא... הוא היה נהג, הוא פשוט לקח אותי מפה לשם, מקום ראשון, רמת הגולן, אני קם מוקדם בבוקר. הוא עשה לך סיור ממש יזום? הוא לקח אותי לבן אדם. הוא הציע את זה? הוא אמר לי, אתה חייב להכיר בן אדם ברמת הגולן. זה היה בן דוד שלנו. יצאנו מוקדם, אני נרדמתי באוטו, מתעורר, פתאום מתעורר ברמת הגולן. בואי, אתה עושה את עצמה המורד, איזה מקום יפה. והייתי במקומות יפים בעולם, הייתי בברילוצ'ה, הייתי בהימאליה, אבל היופי שהיה ברמת הגולן הזה, לא היה דבר כזה. התעוררת לתוך היופי הזה, ואתה מבין שאתה חי בסרט אחר. ואמרתי, אני רוצה לגור פה, אפילו בתור מוסלם אני רוצה לגור פה. סבתא שלי שמחה, כן, יש פה אדמות חינם, אל תדאג, בסדר. אנחנו נחזור אליך. אנחנו עכשיו נפרק את זה. הרב דניאל, אז אתה מגיע לכנסייה, אתה מוצא את עצמך, מתחיל נכון. להיות לעומק. להגיע כל יום ראשון, ולשמוע את ההרצאות, את ה-lecture, את ה-preaching של הכומר,
כשאני מגיע, בהתחלה הגעתי לבד, אחר כך קרין הצטרפה אליי גם כן. ובאיזשהו שלב איתרו אותי בכנסייה, הם שמו לב שאני... קלטו, שאתה אחר. כן, לא, אבל הם איתרו אותי כפוטנציאל... לעשות... להתהדר בו. לא, לפעילות מיסיונרית. כן, להתהדס. לבצע פעילות מיסיונרית. אני גם... זה כמו פול קריסטיאני, זה המומר שהתווכח עם הרמב"ן. בוויכוח ברצלונה, נכון. שהוא משתמשו בו, הוא ב... כן. בידע שלו. נכון. תראה, אני בשלב הזה גם הושפעתי מהסטודנטים בקמפוס. הם כולם, היו בינינו ויכוחים, היו מוסלמים שם, מפקיסטן, וזה היה לגיטימי להתווכח עם מוסלמים, זה לא כמו בארץ, המתח לא היה כזה גדול. אני גם התעניינתי באסלאם, תוך כדי. המורה שלי לאנגלית, המורה שלי לאנגלית היה מערב הסעודית. וזה עניין אותי וסקרן. כי יכולת להגיע גם לשם, אתה אומר. יכולת, לא, בעיקרון, במצב שאתה היית. בכיתה היו ערבים, היו שוודים, אבל במצב שאתה היית, יכולת גם להפליג לאסלאם. זה לא ממש שינה. לא, אני חיפשתי משמעות, כן, לפני טבילה לנצרות, כן, כן. לפני טבילה לנצרות, כן. ואז בקמפוס היינו מנהלים ויכוח כזה. חבר'ה מאירופה, חבר'ה ערבים, חבר'ה ישראלים, בקמפוס. הכוזרי, זה הכל הכוזרי, זה מספר. וקיבלתי אפילו ספר מישהו מפקיסטן, אפילו הזמנתי אותו לטיסה, הטסתי אותו, הטסתי גם בחורה מערב הסעודית, כך התחברנו. אבל אני לא מצאתי כל כך משמעות באסלאם. היו לי הרבה שאלות שהם לא ידעו לענות עליהן, אני יודע, שאלות שאני... אחר כך למדתי לכתוב את הספר בעולי קידר, על כל הקושיות שלי על הקוראן, וברוך השם, הצלחתי אפילו להוציא יהודי שהתאסלם, ועמד להתחתן עם נסיכה סעודית, הוא התארס איתה. מאור שייר, והביא אותו אליי לוויכוח מטעם יד לאחים, וניהלנו ויכוחים. לא הצלחתי בפעם הראשונה, הוא ברח למשפחה, הוא הגיע עם הג'לביה שלו ועם הכל, אבל בפעם השנייה כשהוא הגיע לארץ ורצה להסלם את המשפחה, אז אמא שלו הביא אותו לתחנה מרכזית בירושלים, ושם ככה כולה רועדת עם ערימה דולרים, עוד לקחת הציל את הבן שלי, ובאמת ניהלתי איתו ויכוח של 6 שעות בקליניקה בירושלים, התחלתי לארח אותו אצלי בבית, 8 חודשים, היום הוא יהודי חרדי, שמר תורה מצוות, הפסקתי לפרק את החבילה הזאת, זה הסיפור הארוך. תפקיד כנראה, אז אני רוצה עכשיו שנכווץ את התהליך הארוך והעמוק הזה, שבו אתה נכנס עמוק לנצרות והם מזהים לך פוטנציאל להשתמש בך, ובאיזה שלב אני מבין שאפילו רוצים שאתה תהיה ראש שם. אני התחלתי לחזק בנושא של נצרות, התחלתי לדבר, אבל לא ביצעתי פעילות מיסיונרית. זאת אומרת, עמדתי על הבמה, כן, בתוך הכנסייה, כן, וביקשו ממני להסביר מה זה הקרניים האלה שיש ליהודים. באמת? והם מאמינים שיש לנו קרניים. מה זה הקרניים? התפילין. התפילין. אז אני כן, אני עמדתי... אני קראתי את זה, אני רוצה להגיד לך. אתה תספר לנו עכשיו את זה. אני קראתי את זה, ובנקודה הזאת שהיא עם הציצית, שהיא רוצה להגיע לך בציצית, אני ממש... עד דמעות. ספר לנו את הרגע הזה, שבו אתה, הנה, זה עכשיו אנחנו מתחברים לרגע, שבו אתה קולט את הנקודה היהודית שלך, לא יודע אם זה באופן הכרתי, מודע, אבל אתה קולט את הכוח שלך כיהודי. ספר לנו על זה. תשמעו, זה סיפור מעניין. אני הוזמנתי לכנסייה, אתה הבן של זקן הכמרים. הוא רוצה שאני אתן הרצאה, קוראים לו סטיב, הוא רוצה שאני אתן הצעה בנושא תפילין, כאילו בר מצווה, גם ישו היה יהודי, גם הוא הניח תפילין, וגם הוא, זה הרקע, זה הבקראונד, זה המקור. אז עמדתי לפני הכנסייה, וטוב, זה היה סיפור להשיג את התפילין, כי לא היה לי תפילין. אני צריך לסייר, בארץ כבר, אמא תרקה לי את הטלפון, אני לא רוצה לדעת. ובאיזשהו שלב יצאתי קשר. התחילו לך קשר, שאמרו שאתה... הם התחילו להבין, אז פשוט לא ענו לי, ואז יצאתי קשר עם הגיס שלי, שהוא קומר שהתגייר, נשוי לאחותי. אנחנו התחלפנו בעצם בתפקידים. הוא נולד... הוא עשה לשכנע אותך... אוקטובר 64, אני נולדתי באוקטובר 64, הוא היה חתום חוזה עם ערכים 7 שנים, אני עם הכנסייה, 7 שנים, בעצם אנחנו התחלפנו בתפקידים. אז אתה עומד בכנסייה עם... אז אני עומד בכנסייה, השגתי דרכו, תפילין, הוא נורא התרגש שאני מבקש תפילין. הוא לא ידע למה זה. לא ידע למה, חושב שאני רוצה סך הכל רציתי לעשות איזו הצגה בכנסייה. ועמדתי והסברתי, כאילו, התבונה האישית שלי, לא... הסברתי שזה בעצם תאריך של החייאה, ושהתלית, אני שם את זה כמו שתי עונות, עונה שמאלית, עונה ימנית, על הריאות, זה הנשמה,
מארבע כנפות הארץ, בואי רוח ופחי בהרוגים. ומאיפה אתה יודע את... לא, אני אגיד לך, אני הייתי בקורס חופשים בצבא, ובהתחלה התחלתי בגולני 51. הייתי קצין בגולני, ואחר כך עוברתי לחיל האוויר. כשהייתי בבה"ד 10, אז קצין החופשים הסביר על הלוח, אמרתי, וואלק, זה מה שעושים הדוסים. זה בדיוק מה שהם עושים, הנה, זה מקביל. ראית, אז אתה מסביר להם מטלית, אני מחזיר אותך לשם. כן, ואז אמרתי, טוב, אחרי הנשמה, מה עושים? עיסויים. הנה, מוצאים 2.5 אצבעות מעל עצם מקסיפויד, 15 עיסויים, אז זה בדיוק התפילין, תפילין של יד, מכוונים ללב, ואז הנשמה, עיסויים, הנשמה, עיסויים, ולא קובעים מוות רק עם מנגלי מוח. אז מעלים בקודש, אז אני מסביר להם איך מניחים תפילין, תוך כדי אני מתחיל להניח תפילין בכנסייה, ומראה להם איך מניחים את התפילין, והתחילו לשאול שאלות. שאלו אותי למה זה לא בצבע, בצבעים אחרים, אפשר בצבעים אחרים אותי, לא, זה צבעוני, שחור, וואו, זה... אם יש לזה בטריות. פינק. אם יש לזה בטריות. אם יש לזה בטריות. כן, מה זה בדיוק? זה אנטנה פעלה לאדיוס, כן. אז הסברתי שזה כן, זה מין מכשירי קשר מיוחדים, אבל אחת מהשאלות המעניינות שהיו בבקשה בכנסייה הייתה אישה מבוגרת, שהייתה, אני לא ידעתי מי, לא הכרתי אותה, אבל היא הרימה את היד בקצה הכנסייה, והיא עמדה, וכולם ככה השתתקו. והיא שאלה אותי, אתם מתים כל בוקר? אתם צריכים החייאה כל בוקר? וזה היה רגע של שתיקה שבאמת לא ידעתי איך, למה הגויים לא צריכים החייאה, ולמה הם כן צריכים החייאה? אז אמרתי לה, תראי, אני חושב שיהודי יגיד לך... אבל יש את הנקודה, סליחה, שהיא מטלית, שיחזה לך בטלית. רגע, זה בדיוק זה לפני כן. אז אמרתי, אני חושב שיהודי יגיד לך, כל הלילה נשמה עוזבת את הגוף, וכל בוקר זה מין תחיית המתים קטנה מחדש. אנחנו מתחברים לעולמות אחרים. התחלתי לספר מה שאני יודע מהידע הכללי. ואני שומע את עצמי. הבעיה היא, זה לא רק מה אתה מספר, זה מה אתה שומע כשאתה נאלץ לספר בתור יהודי לגויים. כאילו, באיזשהו שלב הבנתי שאני... להשתכנע מהדברים שלך. שההשגחה יונה מנסה שאני אשמע את עצמי, לא ש... כי היא מאלצת אותי עם הסיטואציה לדבר אל עצמי, כן? ולהסתכל ממבט הציפור, ממעלה, תשמע את עצמך. ואני הסברתי שזה הכתר, וזה היהלום של הכתר, והנה את הבת של המלר. אז אנחנו עכשיו נשמור את המתח, אנחנו לא נדע מה זה. אני רוצה, אליה, את הנקודה שלך. הנקודה שמתי אתה מבין שזה אתה יהודי. מתי אני מבין את זה? זה, עוד פעם, זה בעקבות הכל... בזכות אשתי, בזכות רעייתי. וואו. כן, הכרתי איזו אישה, ברוך השם רעייתי, והיא התחילה להביא אותי, התחלתי ככה לרוץ אחריה, והיא הביא אותי להרצאות של יהדות. וואי, כשלא לשמה בא לשמה, בוא תצטרף אליי בערב, נלך לשמוע כמה דברים. הלכתי לשמוע את הרב פרוספר בתל אביב, ברחוב ביאליק, אני זוכר, המרצה, ובדיוק אני נופל על הרצאה של חוכמת המזרח מול... תורת היהדות, החוכמה, זה לא תורה במזרח, כן. צריך לקרוא לזה תמיד חוכמה. כן? ובדיוק מפה, והוא מראה לי שהכל זה הבל הבלים. אז מה אני אעשה עם כל מה שלמדתי עד עכשיו? הוא אומר, תבוא לפה כל יום שני, יהיה בסדר. התחלתי לבוא להרצאות. לא, פתאום התחושה שהקרקע נשמטת, אתה מכיר משהו. הנקודה היא שכל החוכמות האלה, מה שלמדתי שם, לא שינה אותי כלום. הייתי מביט על עצמי בראי, והייתי אומר, אני השארתי אותו דבר. אני רק חיפשתי שינוי. באישיות שלי. אני ראיתי שהאישיות שלי לא נקייה. יש לי בעיות. אני אוהב כסף, אני אוהב כוח, אני אוהב כבוד, אני אוהב נשים, אני אוהב כל הזבל. וזה לא משתנה באמת. ולא משתנה. אז אני שער עם המדיטציות. ולא רציתי להיות כזה. באתי בפגמים שלי. הפוך, זה גם מתגבר. בדיוק. אני רוצה, לא רוצה את הכבוד הזה. אני עשיתי את המדיטציות עם המונים של לקבל חיזוקים, כבוד, כוח, עמדה. מה זה הדברים האלה? אני רוצה להיות נקי יותר. איך אני עושה את זה? הלכתי לפסיכולוגי, שטפה לי את המוח. אתה רוצה להיות נזיר טיבטי או גורו כמו אושו שירצתי אותו? את התקופה עם צידי מזה. לא משנה, תחליט איזה דרך אתה רוצה. שום דבר לא עוזר, לא פסיכולוגית ולא היפנוזה, גם עשיתי היפנוזה, לא הצליחו להוציא מי את הדברים האלה. אבל זה לא עשה לי את ההבדל. נפתח שם שיעור גמרא, ראיתי, אומרת, לך תלמד גמרא. תראה מה, אני חושב שיתאים לך, כן. אתה עם ראש ריאלי, אני ארכיטקט סך הכל, בונה הרבה ומתכנן, נוסף לדברים האלה. מהיום שנתקלתי בדף גמרא, פעם שעה בחיים, ישבנו, בדיוק פתחו שם שיעור לבעלי תשובה, שם אצל אדמו"ר מוסיאצין, ברחוב ביאליק בתל אביב, שם בית כנסת, פתחו שיעור לבעלי תשובה, היינו 5 חבר'ה, הביאו איזה אברך מבני ברק שילמד,
אני התקלתי בדף, לא הייתי להסתכל עליו ימינה, שמאלה, הפוך, מה זה האותיות הקטנות האלה. אחרי שעה של לימוד גמרא, יצאתי בעננים, כאילו עשיתי 100 שעות מדיטציה. ככה הרגשתי. הרגשתי מניקיון, אני לא יודע, למדנו שם בבא מציע, דברים מאוד רעלים. ואני מרגיש כאילו אני בעננים, לא הבנתי מה קורה פה, לא יכול להיות שאני לומד דברים רעלים. גמרא, הוא היה מצוין, הוא לימד, איך ללמוד את הגמרא הזה? ואני לומד את זה, ואני מרגיש נפלא אחרי זה, משהו שיותר טוב מכל המטרציות של המזרח. דף גמרא, מה הכוח של דף גמרא? כל מי שמתלבט אם ללמוד גמרא או לא? או שקשה להם דף גמרא? לא זוהר, לא קבלה, גמרא. הדבר הכי הכי טריוויאלי עושה לי את ההבדל. אני הרגשתי באמת, אחרי כל יום, הייתי בא יום-יום, לא פעם בשבוע, יום-יום הייתי בא לשיעור הזה, הייתי יוצא כאילו מכבסה לנשמה. יותר טוב מכל המדיטציות של כל התומעות. יניר, יניר, אתה מסתובב, מסתובב עם הסופי, מסתובב, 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 ומה קורה? מתי זה אתה נעצר או... אז הייתי פה שבוע, מאוד קצר, אבל זה היה... נראה לי הקדוש ברוך הוא עשה לי ככה, אחי, האלקטרושוק. ראיתי קודם כל את רמת הגולן. ואין דף גמרא, רמת הגולן, דברים פשוטים. דברים גדולים. הגעתי לרמת הגולן, והקרוב משפחה הזה, מסתבר שהוא ג'ינג'י צבר כזה, משהו ככה עם כוח. אני יושב איתו ואומר לי, אתה יודע, יהודי לא יכול להיות משהו אחר, הוא תמיד יהודי, ואני מסתכל עליו. הדרך שלי הייתה יותר דרך הלב. אני לא חיפשתי את האמת, ולא פשוט חיפשתי לשפוך את הלב שלי ככה, כמה, את התפילות ואת ה... חיפשת להתרגש. דברים מיסטיים, דברים שיחברו אותי. אני הייתי מאוד אוהב את הדברים המיסטיים האלה. אצל הסופים היינו מחבים תאורות, היינו זה 20-30 חבר'ה, כולם שרים ביחד, רוקדים ביחד. אז זה ריגושים כאלה, מגניבים, כן, התעלויות רוחניות. לא רק זה, אבל זה היה משהו שהלב צריך... כן, כי אתה רגשי, אתה צריך את הדבר הזה. כן, הלב נשפח. זה מרגיש ככה, כן. לא יודעת כמה. ואז הקרוב משפחה הזה אמר לי, טוב, אני מבין שאני לא כל כך התחברתי אליך, אבל יש בן אדם שכן יעשה את זה. גר בירושלים. יום למחרת אני מגיע לירושלים, נכנס לבית יהודי, כן? בית פשוט, בית של יהודים, שאני לא אגיד את השם שלו, כי הוא לא אוהב ככה, אבל יהודים, מוכר. מאוד, מאוד מיוחד, כן, די מוכר, ומשורר, ומה שראיתי בבית הזה לא ראיתי באף מקום, לא ראיתי לא בהימלאיז, לא בבודיסטים, לא בסופים, ברור שלא באסלאם, ובאף מקום, כזאת קדושה, ומה שהכי אהבתי זה שכל הקדושה הזאת שהרגשתי, היא הייתה עד השטיח, אני קורא לזה. כי הקדושה היא לא הייתה בשמיים, כמו שאנחנו מכירים, שאנחנו נוסעים ואנחנו יכולים להיות שבועות בלי לדבר, ומדיטציות בערים והכל, אבל מתי שהקדושה הזאת יורדת עד השטיח, ואתה רואה את זה אצל הילדים, היחס של ההורים, היחס של המשפחה, ישר הרגשתי משהו מאוד מאוד מיוחד. שאתה לא יכול יותר להימנה יותר. שאני חייב, כן, אני חייב את היופי הזה. אז עומדת האישה הזאת, אתה עם הטלית, מותר בכנסייה, תדמיינו את התמונה, עומד בכנסייה עם תפילין, טלית. זה הכנסייה של 1,000 איש. כנסייה של 1,000 איש, ועומדת גויה אחת נוצריה ואומרת... והיא מבקשת לעלות על הבמה. ושתיקה בכנסייה. ופשוט עוזרים לה ללכת, הבן שלה, אני לא יודעת שהוא הבן שלה, אבל לא משנה. ראיתי שהיא אישה מכובדת, היא עמדה על הסטנד והיא צעקה, הללויה. והיא ביקשה, in the name of the church, בשם הכנסייה, להחזיק בכנף של הציצית שלי. שומעים? שאני... מה היא מבקשת? אתה דיברת על דברים פשוטים, רמת הגולן, אז תפילין, ציצית. היא רוצה להגעת לך בכנף של הציצית, זאת אומרת, זה הנבואה הזאת היא אמיתית. היא החזיקה את הכנף של הציצית. גוי רוצה להחזיק בציצית של יהודי. היא החזיקה את הכנף של הציצית. הרים אותו גבוה למעלה, התחיל לצעוק, הללויה, וכל הכנסייה ככה בהד חוזר, כאילו צדיון בלומפילד, אתה יודע, זה היה פתאום איזה משחק כזה. מסגד הציצית, הללויה! כן, אבל ממש, עם בכי, עם התרגשות. אה, כן? אקסטאזה נכנסו. אקסטאזה, ממש. אני לא רוצה לראות לך בתפילין, לשק אותו, או מה? לא, אבל זה מה ש... היא החזיקה רק תוקן, ופשוט עם דמעות בעיניים, והיא הסבירה ש... היה שם איזה קטע שהבעלה נפטר, הוא היה קומר, הוא 15 שנה הניג את הכנסייה. והיא אמרה, רבותיי, אני רוצה להתפטר מהתפקיד שלי, ואני רוצה לתת לכם בשורה לפני שאני עוזבת. אני מבקשת לא להלחיץ את הבן שלי, כי הם רצו שהוא יחליף את האבא. הבן לא יחליף את האבא בסוף. הוא בא לארץ, הוא פגש את הגיס שלי כאן בישראל. התגייר.
והתחיל תהליכים של גיור. אבל העניין הוא שכשהיא עמדה שם על הבמה, אז היא אמרה, היא ביקשה תנ"ך. Somebody will get me the Bible, ומישהו מאחור אני ככה שלף את התנ"ך, הייתה שם איזו ספרייה, העבירו את זה, הידיים היו למעלה, היא ביקשה שכל מי שרוצה שתתגשם בו נבואה, אז שירים את הידיים למעלה, אז הם את הידיים למעלה. וככה הם העבירו את התנ"ך, היא פתחה את התנ"ך, מצאה את הפסוקים שהיא רוצה להקריא. וככה עם התלית למעלה, וזו הבשורה שלה לפני שהיא עוזרת את הכנסייה, והיא מבקשת שימצאו אישה אחרת שתנהיג את נשות הכנסייה, והיא אומרת, ונשים שם בוכות, ובעלה נפטר, והבן שלה לא רוצה להמשיך, וזה קטע דרמטי. ואז היא אומרת, In the name of the church, אני רוצה שיתגשמו בנו הנבואות הללו. ואחזו 10 אנשים בכנף איש יהודי אחד, ואמרו, אך שקר נחלו אבותינו, לכו ונעבדה את השם אלוהי ישראל, ויורנו מדרכה והתפרצה בהם. היא אמרה את הפסוק הזה. היא אמרה את ה... את ה... זה 3 פסוקים שהיא חיברה אותם ביחד. ופשוט היא עזבה את הזה, היא פשוט לא חיכתה לתגובה של הכנסייה, פשוט התחילה לצעוד לכיוון לכיוון המדרגות. והבן שלה רץ כדי לא לעזור למדרגות שם, אני הייתי ככה עמום, כי זה היה... היא קראה את זה מתנ"ך של הקינג ג'יימס, וזה אנגלית... אנחנו לא מדברים אותה. הרב דניאל, סליחה, מה הנקודה שלך? נקודה שלך שאתה... זה בומרנג. זה בומרנג. אתה יודע, אתה עומד, ואתה פתאום אומרים, שים לב... זאת הנקודה שלך? לא הנקודה, זאת אחת הנקודות הראשונות שהתחילו לעורר אותי. היא מצביעה עליי לפני שירת מהמדרגות, רביי! אמרתי לה, I'm not a rabbi, אני לא רביי. רביי, when you go to the... היא התעקשה שאני רביי, when you go to the synagogue to pray, כשאתה הולך לבית הכנסת להתפלל, תתפלל עליי ועל הבן שלי, שכשיבוא המשיח של היהודים, שיציל אותנו. זה צמרמורת, אז היא ראתה והגדירה אותך מה שאתה לא ראית. היה לה איזה כנראה רוח הקודש. קוטג', קודש, לא משנה. אני לא יודע, אבל... השם דיבר איתך, דרכה. נכון, נכון, והיא ירדה מהבמה, זה נתן לי בום. אני הסתכלתי אחר כך על הקהל, הקהל כבר עמד, לא חיכה לכלום. הם התחילו לנו על הכיוון שלי, אני פחדתי שהולך לקרוא פה איזה משהו ככה, לא יודע, מישהו ישלוף סכין, לא, פחדתי קצת. עזבתי הכל למעלה, נשארתי עם תפילין עליי וירדתי מהבמה מיד אחריה, ואני כולי הייתי מוקף אנשים, וזה כמו איזה מין מסיבת עיתונאים, רבי, can you answer my question, אתה יכול לענות לי לשאלות, ואני כולי מוקף באנשים מסביב. זאת הייתה החוויה. זה הנקודה, נקודת הריגוש, אני חושב, ההתחלתית, של לחטוף מכה מתחת לחגורה, מבחינה רגשית, לא מבחינת אינטליגנציה. אתה רוצה להיות נוצרי ובאים, אומרים לך, אתה יהודי ואתה רבי. כן, ותתפלל לנו, תלך לבית הכנסת, תתפלל לנו. כשיבוא משיח של היהודים שיציל, אתה מבין שאני? זה נקודה שהתחילה ככה לעורר אותי טיפה. סמלה משוגע, חדש ברוך. היה שם איזה דוקטור מייקל, שהוא שם את הידיים שלו ככה לקהל, ונתן לי ככה, אמר לי צה, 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 ודחף אותי עם הגב החוצה מהכנסייה, ולקח אותי עם הרכב שלו, כולם יוצאים אחרינו. הכניס אותי לרכב שלו, ונסענו אליו הביתה, ומשהו, תוך כדי נסיעה, אני אסתכל למורה, אני רואה אותו אדום, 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 ומייקל, are you a Jew, אתה יהודי? אז הוא אומר לי, I'm not a Jew, אבל אבא שלי יהודי ואימא שלי גוי, ואז הוא לקח אותי אליו הביתה, וראה לי דבר מדהים, שבאמת, הוא אומר לי, אל תגיד לאף אחד, זה עוד לא הזמן, אני רוצה, זה... היה לו דגם של בית המקדש, שהוא בנה בבית, גוי. שלוש, אני לוקח את המקל שלו, מסביר לי, that's the gold altar. זה מזבח הזהב, זה מזבח הנחושת, הנה פה זה הפרוכת, זה מנורה, וזה... שאותו רגע, דוקטור, תסביר לי מה קורה. רכב, הקדוש ברוך הוא מסתלבט עליו. שזה משהו אפשר, תסביר לי סיפורים. הנפש שלי משתתת וכל כך במקום. סליחה שזה... אני חייב לצחוק, כי יש לי בדיחות הדעת, מתוך, אני חושב, המקום שאתם יש לכם בדיחות הדעת על זה. שאתם הייתם במקומות... כל כך רחוקים כביכול, ובתוך המקום הרחוק הזה, יש כל כך הרבה הקדוש ברוך הוא. מה שהוא אמר לי, זה בסופו של דבר, דע לך, לך אין עולם הבא. לי יש עולם הבא. שאלתי אותו, דוקטור, איך אתה מדבר? אני האורח שלך. מה אתה יושב על הכיסא של ריבונו של עולם לשפוט אותי? אמר לי, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. אני למדתי ברומא. ונעתי בין ירושלים לרומא, רומא, ירושלים כל הזמן, חקרתי, והשתתפתי אפילו בחפירות בהר הבית. כן. שיתפותי במחקרים. ודע לך, שהיהדות היא האמת. ואני בן נוח. טוב, אבל אתה מתפעל בכנסייה שלי, אתה מתפעל... איך לך יש עולם הבא? אני לא מתפלל. זה מה שהוא אמר לך, כן? אני לא מתפלל לישו. אני מתפלל לאלוקי ישראל. היום שאתם רואים אנשים מתבלבלים, מה שכה יהודים מתבלבלים, חפשים, כמוך, אתם, יש בך משהו שמזדעק להציל אותם? זאת אומרת, זועק להציל אותם, או מה? או שאתם אומרים... הם צריכים לעבור את התהליך שהם צריכים... אני הקדשתי את חיי כדי להציל, להצלה.
הקמתי את מוקד הפניות, את המרכז להסברה יהודית במכון ינר, ואני מוקד פניות הציבור, אני מקבל מקרים. השבוע היה לי ויכוח עם אתאיסט. אני מטפל במקרים, במקרים של כתות, במקרים של התנצרות, של התאסלמות. יש לי קשרים עם יהודיה שהתאסלמה מצד באום אל פחם כרגע שנוסע איפשהו לחלץ. זאת אומרת, אתה מקדיש את עצמך לתחום הזה. כן, לחילוץ והצלה. חילוץ והצלה. של נשמות. יש אנשים שאתה אומר לעצמך, אולי אתה מתנחם בזה שאולי הקדוש ברוך הוא נתן לך לעבור את כל זה כדי שזה חלק מהתיקון שלך לעזור לאותם נשמות? זה תשובת המשקל. להשתמש באותו ידע, באותם כלים, לעשות בדיוק את האנטיתזה של חילול הקודש, של קידוש השם, בסופו של דבר, ואני עושה את זה ביום יום. זה המטרה שלי היום בחיים. אני רוצה להגיד לכם ש... באמת, אנחנו מתחילים תוכנית, אנחנו לא יודעים לאן היא תיקח אותנו. אני בטוח שגם הקהל ואני חווינו פה, זה לראות כמה החיים יכולים לקחת לך למסע, כל כך שאתה לא מצפה לו, לאן הגעתם, והחזרה בדרך ליהדות, יש... זה כל כך מרגש לראות את התשובה הזאת, זה ממש שווים הביתה לגמרי. זה לידה. לידה, אני רוצה לחבק כל אחד מכם. זו התחושה שיש לי, תוך כדי שדיברתם, הרגשתי שאני רוצה לחבק אתכם, להגיד לכם, כי שסיפרתם על המקומות האלה שהייתם שם, אז הרגשתי בדידות גדולה. כאילו, אתה רוצה לחבק את הבדידות הזאת. כאילו, זה אחד הדברים הכי חזקים שאני חווה גם בתור חוזר בתשובה, אם אפשר לשים את עצמי גם פה רגע, כי אנחנו בשיחה סלונית כזאת, זה שהרגש השייכות לעם היהודי, החיבור הזה של האחדות, של עם ישראל, זה עם מדהים. נכון. אז באמת מסעות, כל אחד מכם זה מסע מדהים, שחוצה יבשות ודתות ו... תודה שהייתם איתנו וחלקתם כאן איתנו את ה... אני בטוח שזה לא פשוט לספר את זה. במסך טלוויזיה, כאילו לספר דברים שעברת, זה... כאילו יש בזה גם מימד של בושה. אבל אני חושב, אני בטוח שאתם חיזקתם, ואם יש מישהו שמתנדנד או שמתבלבל, אני בטוח ששיחה כזאת יכולה להחזיר אותו לעם הכי מדהים בעולם, עם מספר אחד, עם ישראל. תודה רבה לכם.